אנחנו רשאים היום, אחרי 65 שנה, להיות גאים בהישגים של המדינה המדהימה והיפה שלנו. חג שמח לכולנו ולכל עם ישראל. חג שמח לערוץ הישראלי! אוהבים אתכם מכל הלב, גרעין צבר 2013. לוס אנג'לס! שלום, אני יפה ממיאמי, מאחלת happy birthday למדינת ישראל, 65 שנה. יום עצמאות שמח לכולם, למדינת ישראל, לכל העם היהודי. לכל הציונים שמבינינו. אני רוצה לאחל מזל טוב במדינת ישראל לרגע 65 שנות קיומה. כל הכבוד! אנחנו הישראלים ממיאמי מאחלים למדינת ישראל יום הולדת שמח 65! יאיי! כמעט! מזל טוב ישראל! עולם צבועים! מדינת ישראלים! אני ישראלי